שלום לכם, אתם על אקסטרה, עם השעשועון החדש של קושניר, האג'נדה הסאטירית של ארז טל, וגם תמונות העירום של ריאנה. אבל שי, אני רואה שאתה שוב מוטרד. בטח, מוטרד. מדוע? אני אסביר לך. א', מזה שאני חגגתי אתמול במסיבה פרטית, העלק שבה גנבו לי 40 שקלים לכל וודקה רדבול, בזמן ששמועות אומרות שבמסיבה של ג'ייזי, שגם אליה, אגב, אני הוזמנתי, הוא פינק את האורחים שלו בבקבוקי שמפניה בשווי, נחש, 400,000 דולר על חשבונו. אז איפה ההגינות? תגיד לי, איפה הכסף? אתה באמת הוזמנת? אתה למסיבה של ג'ייזי, שי? ובית... בברוקלין? ובית... למה לא הלכת? אל תטפל לזוטות. ובית, אני שמעתי שג'וני דפ נתן לחברה שלו, אמבר הרד. כן, אמבר הרד. הרד, חוף במתנה על האי הטרופי שלו לקריסמס. נכון, הוא אפילו קרא לחוף הזה על שמה, הוא קרא למפרץ אמבר, כי קו החוף הזכיר לו את המותן שלה, כמה רומנטי. היה קו חוף שמנמן, מה שנקרא. לא, קו חוף מאוד יפה, כנראה. אוקיי, תקשיב, ליאו, אל תטפל אותם לזוטות. אני אסביר לך, הם יוצאים רק כמה שבועות, מה אתה נותן לחוף? זה טעות של מתחילים ומתלהבים, חבר, מלבד העובדה שבגלל הדבר הזה, כל המתנות שאי פעם ניתן יראו עלובות. כן. אחרי שאתה נותן מתנה חוף לקריסמס, לאן אתה לוקח את זה? מה, אתה קונה לה חללית ליום הולדת? אולי. מפנק אותה במדינה קטנה באפריקה, לאניברסרי? זה באמת אני בעיה. אני גם שמעתי שטוגו במבצע הסוף עונה. אני שמח, שיש מבצע חיסול אבל, בסודן. אבל ג'וני דפ רוצה להגיד לך משהו. מה אתה אומר? Something very wrong with that horse. להצביע, מי אתם ינבלות? הכל פתוח, אנחנו יודעים איפה אתם גרים. הכל יכול לקרות, סקס. מה יגיד העולם יום אחרי שישראל תספח 60% משטח הגדה? סקס. גינוי גורף? זאת אסטרטגיה. חרם על ישראל? זה ריאליזם מדיני. סנקציות כלכליות קשות? זה גם הסיוט של ביבי בבחירות האלה. אני חושב שאפשר כבר לומר שהבחירה האמיתית היא בין שלוש נשים חזקות. שלי, ציפי או שרה. כן, שאלה מצוינת. ארז טל, מנחה האח הגדול, לוקח הפוגה מהאסקפיזם של הריאליטי, ומתגלה כסטיריקן חד ונוקב בתוכנית של יעקב אילון. האם יכול להיות שארז טל הפך לליאור שליין, שי? שמע, שניהם כבר נתנו עבודה במרב מיכאלי, אז כנראה שכשאתה... הרמתי לך להנחתה. לא יאמן, אבל אתה יודע מה, בואו במקום לשאול אותך ולוצץ, אני רוצה לשאול את השאלות האלה את ארז טל. שלום לך, ארז. תגידי, מה זה העריכה הזאת? חתכתם הכל, לא השארתם שום דבר רגיוני. אבל תשמע, זה עדיין מצחיק גם בעריכה הזאת, וברור שאתה עושה פה משהו חדש. לא ראינו אותך עושה את זה הרבה זמן. אני חושב שהאייטם הזה לא מעניין. אני מציע שתעברו לתמונות העירום של ריאנה. אנחנו נגיע לזה, אבל אני חייב לשאול אותך, תגיד, איך המעבר מהאסקפיזם של ההאט-טאב לבריכת הקרישים של הבחירות? א', האט-טאב, אתה כל כך עונה שלוש, מה זה האט-טאב עכשיו? אתה לא תדבר איתי על פוליטיקה, מה קורה? לא, תראו, זה היה ניסיון נחמד, יש תגובות טובות, ואולי נכון. נושא עוד כאלה. תשמע, אני חייב להגיד שסאטירה פוליטית לא ראינו ממך מאז ימי העולם הערב. אתה מנסה להקטין את זה, אבל באמת הרבה שנים לא עשית סאטירה, נכון? אפילו לא, גם רק בישראל, מתחת לדחקות וללימור, היו כל מיני אמירות בהפוך על הפוך ולפעמים בישר. כן, זה גם היה אבל לפני הרבה זמן. המרחב בפריים טיים של ערוץ מסחרי להתבטאויות, הגיגים פוליטיים הוא די מסומצם. פה יש איזה משהו שהוא לייט נייטי נחמד, פינה כזאת, היא לא מחייבת, לא מתחייבת. כן, אבל מה קרה בעצם? מה קרה בעצם עכשיו שהחלטת ללכת על זה? זה בגלל האקלים הפוליטי הזה, שכל העיתונאים עוברים לפוליטיקה, אז גם אתה רוצה לדבר על זה? ממש לא, ממש לא. פשוט יש מקום, יש זמן, יש הזדמנות, ואין אח גדול VIP. וחבל שכך. כן, אני גם חייב לדעת משהו. תגיד, ארז, האם יעקב אילון כפרטנר הוא יותר אסי עזר או יותר אורנה בנאי? הוא יותר יונית לוי. אהבתי. עכשיו בעצם נכנסת באופן רשמי לנישה הצפופה הזאת של הסטיריקנים, שבה נמצאים גם ארץ נהדרת וגם מצב האומה וגם בובה של מדינה בערוץ 10. כאיש טלוויזיה, מה דעתך על המתחרים? לא, לא נכנסתי לשום נישה. אני עושה את מה שאני עושה, והם עושים את מה שהם עושים, והכל בסדר, ויש מקום לכולם, ואף אחד לא מתחרה, וכולנו אחים. אז באמת, אחרי הבחירות אתה תמשיך בסטירה או שתחזור בשמחה לאח הגדול? לא, תראו, מה שעשינו זה היה ניסיון כמעט חד פעמי, שעכשיו כנראה יהיה לו המשך, כי כמו שאתם מגיבים, אז אחרים גם הגיבו. נראה, יכול להיות שנהפוך את זה לפינה מסודרת, שתמשיך הלאה. יפה. אתה, תשמע, אתה פוליטיקאי נהדר. אם לא תרצה סטיריקן, אז פוליטיקה גם טוב. אבל תודה רבה לך, ארז, ובהצלחה כמובן. ערב טוב. ביי ביי. או
אוי אוי אוי, בר רפאלי שוב תפוסה, והיא פותחת את פינת האייש ביוש. מה אמרת? אל תהיה בטוח, אל תהיה בטוח. שהיא תפוסה, אבל ראינו, היא לפי הפרסומים יוצאת עם עדי עזרא, הם היו אפילו אתמול במסיבת הסילבסטר, הם אפילו כולם אומרים שהם התנשקו בפנים, והיה ברור שהם ביחד, שי. יש מצב שעד שסיימת את המשפט הזה, גם הזוגיות הזאת תהיה פלופ דה טוטל, אז בוא לא נתחייב לשום דבר. למה אתה כזה פסימי, דבר ראשון? כזה אני. אוקיי, וכל עוד היחסים האלה נמשכים, אנחנו איתם, מה אתה נותן להם במתנה, איוש מפנק או ביוש מאפנט? ליאו, אתה לא מכיר אותי? נו. אהבה זה תמיד היוש. היוש, יפה. אהבה בין דוגמנית על ומיליונר שתוציא לליאו דיקפריו את העיניים, ואפילו היוש. הבנתי, אז היוש גדול נתת להם, אבל אני חייב להגיד לך שלמרות שנדמה לך של דיקפריו יוצאות העיניים, אז תדע לך שממש לא אכפת לו, כי גם הוא מבלה לא רע. אל תראה לי את זה. אל תראה את זה. אני לא יכול לראות את הדברים האלה, אני לא יכול לראות. מדוע? ליאו נצפה, בוא נספר רק לצופים שליאו נצפה בחופשת חג המולד על איזה יחטה עם כמה וכמה בחורות, לא אחת, לא שתיים, לא שלוש, היו שם הרבה יותר, כולם סביבו. בוא נגיד, הוא לא מתפשר על בחורה אחת. ביוש, ליאון ביוש. בא לך אולי להסביר? אין מה להסביר, הבן אדם אוכר ישראל והוא מוציא לבר ולי את העיניים, ביוש, לא מוכן לתת יד את התואבה הזאת. אני חייב להגיד לך שעם התמונות האלה, לדעתי, הוא יכול לעמוד שם על קצה היחטה ולצעוק, אני מלך העולם כמו בטיטניק. את לו בחזרה, ביוש, ועל מה שתיכנס בקרחון, אמן. טוב, לא יפה, לא יפה, שיהיה בריא. כך, פוסט הקונקורדיה יצא לך. אוקיי, בוא נעבור לשניים שבטוח יקבלו ממך. איוש, ברד ואנג'לינה. כן, הנה. איזה זוג. איזה זוג נפלא, הם בימים אלה מבלים... בימים אלה הם מבלים בחופשה על איזה אי אקזוטי, ולא סתם, יש שם 22 חברים ובני משפחה שלהם. אז יכול להיות שטבעת האירוסין הזאת הופכת ממש ברגעים אלה לטבעת של חתונה, הנה הכותרות בחול, שכבר אומרות שהביקור הזה באי, זה חתונה. זה חתונה של ברד ואנג'לינה, שי! תגיד לי, ותענה לי מיד. כן. שרית חדד שם? לא. משה פרץ שם? לדעתי לא. אז זה לא חתונה, חבר, ביוש לאתרי הרכילות על ההגזמה הפראית, עשו אחד ועוד אחד, יצא להם שמונה חתונה, ושרית חדד ומשה פרץ, איזה חתונה הזאת? האם מסתבר שהם כן התחתנו, מה תעשה? תיתן להם היוש או ביוש? דאבל ביוש, כי איך מתחתנים בלי שרית חדד או דודו אהרון או בלעדיי? טוב, אוקיי, אז לסיום הפינה הזאת, ספר לי מה דעתך על התמונות האלה של ריאנה. כן, כן, לשם שינוי, היא לא יזמה את צילום העירום הזה, היא בסך הכל עמדה בחלון, היא החליפה בגדים. בסך הכל. והכל ראו לה שם, היה שם צלם פפראצי כזה שתפס את זה. זאת מתנה לקריסמס. ככה פותחים את השנה, אני נותן היוש של כבוד לצלם פפראצי הזה, אחרי שעשה לנו טיזינג ארוך עם כל התמונות החצי פורנוגרפיות שלה, הבחור הביא לנו סוף סוף את הדבר האמיתי. כן, וואו. זהו, כמו שנקרא, ריאנה מאמי, הגיע הזמן שתחשבי על פרובוקציה חדשה, עירום כבר ראינו. הבנתי, נתת לה היוש. אני רוצה להראות לך, לא פרובוקציה, רעיון יפה של זמרת אחרת, ביונסה. היא הוציאה קמפיין חדש שבו אנשים מתבקשים לשלוח... אין שם דד. לא, אין כלום, רק פנים, אבל היא ביקשה לשלוח אליה קטעי וידאו של אנשים רוקדים, המוצלחים, יוזמנו להופיע איתה בסופרבול על הבמה. שים לב, ליאון, שים לב. כן? או, או, או. מה אתה עושה? או, או, אני מקליט עכשיו קטע ריקוד. לביונסה? עכשיו, as we speak, אני מקליט. אתה חושב שזה יעבוד? מה זה חושב, יודע בטוח בוודאות, שימו לב. אתה נותן לה גם בטח היוש על זה, על זה שהיא עשתה את זה, אבל עם ריקודים כאלה צריך להכניס אותך לכלוב. אתה יודע מה, יש לי רעיון יותר טוב, בוא נכניס אותך לכלוב הזהב. ראבו, כל הכבוד. כל זה שלך. אם רק תספיק לקחת הכל בדקה. דקה שכבר התחילה. מזמן. רק שני לפטופים, מה עם הילדים? איזה לחץ. איזה לחץ. זה כלוב הזהב, השעשועון החדש והמקורי שרשת תעלה לאוויר ביום שישי הקרוב, עוד כמה ימים, עם אבי קושנר כמנחה, כמו ששמתם לב. הקונספט, אגב, מאוד פשוט, שי. המתמודדים נכנסים לכלוב עם המון המון פרסים, וצריכים להוציא משם כמה שיותר לפני שהשאר ננעל. אני, אגב, חייב להגיד, זה פורמט גנוב. מה זאת אומרת? ככה נראה בול כל יום שישי, אצלנו בבית, כל פעם שההורים שלי מסתובבים, אני מחלץ מהבית כל מה שאפשר ובונה בלילה דירה. ככה זה בדיוק נראה, כל מה שלא מוסמר לרצפה. באוטו שלי. נראה לי שזה לא העתקה מכוונת, אלא צירוף מקרים ביזארי בעניין הזה, אבל בוא נעזוב את השטויות, כי איתנו נמצא אבי קושנר על הקו. שלום לך, אבי. Welcome back, צריך להגיד. כן, אתה עשית קריירה ארוכה ומגוונת כבר המון שנים, אבל למיטב זיכרוני, חוץ מכך סיכון אי שם כשהייתי ילד, לא זכור לי שעשית שעשועון. תקן אותי אם אני טועה. לא עשיתי אף פעם שעשועון, והאמת, שכשהציעו לי, בהתחלה אמרתי, לא יודע אם זה בשבילי וזה, ואז הכרתי את אנשים שעושים את השעשועון הזה, את האנשים שהמציאו אותו,
ונשאבתי לזה, פשוט נשאבתי, זה כל כך כיף. כן, זה פשוט משחק. נראה כיף, באמת, איך אתה עם הפורמט הזה שיש בו אקשן ופרסים ובלגן? אני חושב שזה מקסים, זה מצחיק נורא, מרגש נורא. זה מדובר במתנות, לא בכסף, מה שהופך את זה להרבה יותר כיף. בעיניי, כמובן. אתה יודע, לראות בן אדם הולך הביתה עם כל כך הרבה פרסים ושווים. אתה יודע, בן אדם יכול לצאת עם מכשירי חשמל בשווי 50 אלף שקל וג'טסקי וטרקטורון. נראה לי מגניב. מאוד מגניב, מאוד מאוד מגניב. תשמע, תקופה ארוכה אתה לא... וממש נהניתי לעשות את זה, וזה כיף. יופי, מעולה. תקופה ארוכה לא היית בפריים טיים של ערוץ 2. בערך שנה פלוס מינוס, זה הרבה מאוד זמן. נכון? שנה זה... שנה זה ממש שום דבר. אבל דגדג לך לחזור למסך? אני לא רוצה לשמוע לא טוב, אבל... מי שהתחלתי את זה וזה, ב-88, 9, לא זוכר בדיוק, באופן די רצוף עבדתי, אז השנה הזאת היא לא... בזמן הזה עבדתי. אני גם כל הזמן בתיאטרון ו... כן, זה נכון. כן, אבל התגעגעת לכל הלחץ הזה של הרייטינג והביקורת והבלגן של הפריים טיים, כל ההיסטריה הזאת. את הבלגן הבן אדם יוצר לעצמו בראש, לא בחוץ. ואני... לא, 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 לא יודע, לא מתייחס לזה בצורה כזאת. יפה. אם, תשמע, אם במקרה יצא לנו, לי ולשי, להיכנס לכלוב הזהב, מה לדעתך הטקטיקה הכי נכונה כדי לצאת משם מורווח? מה עושים? מה צריך לעשות? להיות חד, מהיר, ולקוות לטוב. תשמע, זה פורמט מקורי. תגיד, יש לך אחוזים אם ימכרו את זה לחו"ל, למשל? לא. לא. אז עשית דיל לא משהו, אני חייב להגיד. לא. מה זה? אתה למה אתה נכנסו לכיס? זה לא יפה לשאול שאלה כזאת, זה לא במקום, נכון? הכל בסדר. אני רוצה לדעת. שתי התשובות הן לא ולא. יפה. טוב, אז ברשותך, ירדן הראל גם ביקשה לשאול, מה דעתך על ההנחיה שלה ברוקדים עם כוכבים בעונה האחרונה? אתה בכלל צפית? ראית את התוכנית? אני לא נותן ביקורת טלוויזיה, לא אצלך בתוכנית. מדוע? זה... אז אני מבין שהוא לא צפה. לא, ממש לא, ממש לא, ליאון, ממש לא. האמת היא... שזה נורא יפה הרצינות שלוקחים את כל השיחות האלה, אבל בואו, אנחנו עושים טלוויזיה ומנסים לעשות פאן, כיף. וזהו, לא? כן, אתה צודק בעצם. אז בואו לסיכום, אני רוצה לשאול אותך, אם היה יוצא לך להיכנס לכלוב זהב דמיוני, שבו נמצאים כל המועמדים לראשות הממשלה, את מי היית בוחר להוציא מהכלוב? שאלה טובה, תודה. להוציא. להוציא, כן, ממש להוציא. להוציא, לא משאיר את כל השאר להירקף בפנים. אני צריך לחשוב המון על השאלה שלך, ליאון. תשמע, במילים אחרות אתה אומר שבעצם היית משאיר את כולם. נועל, כן, נועל אותם בפנים, יפה. תודה רבה לך, אבי, אנחנו רוצים לאחל לך בהצלחה עם כלוב הזהב, וכמובן נצפה ביום שישי, ותחזור שם להשקה החגיגית מאחוריך. תודה רבה. יפה, בהצלחה. מעניין, מעניין הפורמט, מעניין איך הוא יצליח, ואולי ימכור בעולם. תראה, הצלחה, תהיה לו. אני מאמר, אני מאמר שזה יצליח. כן, לסיום, שי, אני מבין שאתה הבאת לנו קטע שנגע ללבך השבוע. נכון מאוד. אני כמדי ערב, ישבתי לי בשפה. כן, ספר לי מה קרה. וצפיתי לי בערוץ הרומני. מה אתה אומר? ב-The Voice Fetch Fetch, מה שנקרא. ותראה מי עלתה להופיע שם, ועוד שרה בצרפתית. שים לב. המנטורית הרומניה מאוד מתלהבת מהריקודנים. זה רומנים או שזה ישראלים? זה מתאים, זה אתי פולישוק. זה נהדר. תשמע, זה גאווה ישראלי צריך להגיד, ודני אינטרנשיונל עושה את העבודה. אנחנו עושים דה וויס. מזל שיש דה וויס רומניה שמזמין אותה כדי לשמר את הגחלת של דיווה. אגב, זה היה הגמר, ואתה יודע שהמועמדת שהיא אמרה עליה ניצחה. זאת אומרת, צריך לתת כבוד לדני אינטרנשיונל, אנחנו חושים... כן, באירוויזיון פעם השנייה זה לא עבד. לא, אבל היא עדיין מביאה מזל. טוב, חברים, כמו שאתם שמים לב, הרולר כבר עולה פה באוויר, זה אומר שאנחנו סיימנו את אקסטרה להיום. אנחנו נחזור כמובן בשבוע הבא עם אקסטרה נוספת, ומחר חדשות הבידור כרגיל. שי, שנסיים עם דיווה בצרפתית עוד פעם? בבקשה, אני אעשה לכם כאלה. אז דיווה, ביי ביי. טוב, טוב, טוב.